אויב בלתי מנוצח, שזה הטבע, המים ומה שקורה לכם. ובאמת אתם אומרים, באמא שלי יעזור אותה, כאילו תן לנו ליהנות. אז אנחנו באמת נעשה את ההדרכה הקצרה, אפילו יותר ממה שתכננתי. בסיום ההדרכה אנחנו נעלה כאן במדרגות ונצא דרך השער למי שרוצה, לא חייבים. רק לראות מאיפה נובעים המים האלה. אגב, מאיפה שהם נובעים זה נראה הרבה יותר רגוע. פה פשוט זה כבר הופך למפלים ונראה הרבה יותר מרשים ויפה. הנביאות עצמם הם איזשהו כוכים בסלע למי שרוצה, וגם יש שם איזשהו תחנה פקמח עתיקה. אז באמת איפה אנחנו נמצאים? אז ברוכים הבאים ליהנות בידן הסכנה של בקעת הירדן. קיבלתם הדרכה בדרך, מן הסתם, על נחל תרצה ועל הדרך שאנחנו נמצאים בה, ולכן אני אמקד את הנושא דווקא לעינות האלה, קבוצת מעיינות עינות בידן. נחל תרצה מקבלת מימיו הרבים, מכמה נביעות. חלקם נמצאות ליד האזור העיר תרצה, תל תרצה של היום, תל אל פארה בשם במפה, העיר תרצה הקדומה. שם יש שני נביעות מאוד מאוד גדולות שמשמשות עד היום לחקלאות. נביעות נוספות נמצאות בכל מיני אזורים סביב הנחלים הללו, אבל קבוצת הנביעות העיקרית שמכונה עינות בידן הם המעיינות שאנחנו נמצאים בה כרגע. כ-11 נביעות שמספקות כמות עצומה של מים שהופכות את הנחל הזה לכזה שזורם למשך כל השנה. כל עוצמתי פה כוח המים, וכל כך הרבה מים יש כאן, עד ששמואל הביצור סוקר לאורך הנחל כ-17 או 14, תלוי איך אתה, מה אתה מגדיר, הם מתקנים למים, נקרא להם תחנות קמח, זאת אומרת חקלאות, תחינה של חיטה או של זיתים שנעשית באמצעות כוח המים. שניים הם נמצאים כאן ממש באזור שלנו, אחד באזור של ראש הנביאה, אחד ממש על הכביש, בעיכול שלא עברנו בו, כי אנחנו עלינו לכביש עליון, ומשמשו, התחנה האחרונה שימשה עד בערך תקופה הבריטית, עדיין עבדה. כמובן שמים גם מייצרות המון המון חקלאות. אז אמרנו 14 נביאות, הנביאה הראשונה היא פה למעלה, נקראת רס אל נבא, ראש הנביאות, ואנחנו נמצאים על הגן הראשון שמיד אחריה. ויש עוד שורה שלמה, בערך אמרנו, של נביאות שמסתיימת באזור של כביש 57 שכם תרצה, שעליו נסענו, ומכאן ממשיכים המים. צערי הרב, ב-20 שנה האחרונות המים האלו מקבלים גם את השפכים של שכם וסביבותיה, ולכן חלק מהנחל הזה מזוהם, וחלקו מקבל תקבור של מים נוספים מנביעות שממשיכות לאורך נחל תרצה. הדרומית העיקרית ביניהם היא מקום שנקרא עין זענונה, יש שם גם תל זענונה, שהממצאים הארכיאולוגיים בו מלמדים שמדובר על תל חשוב גם הוא בתקופת המקרא, עד כדי כך שיש מי שמזהה אותו עם המקום שבו התחבא תכף איפול יאסימון, לא משנה, אליהו הנביא מתחבא שם ומאכיל את העורבים שם במקום. בכל מקרה, כאן באזור הזה של העינות בידן משמר עד היום, אגב השם עד היום לפי של הכפר המקומיים פה הוא בדן, כן, הם כותבים את זה בערבית בדן, והוא משמר שם מקראי. עינות בידן אומנם עצמם העינות לא נזכרים במקרא אצלנו, אתם יודעים איפה הם כן נזכרים? בספר יהושע השומרוני. השומרונים יש את ספר יהושע, אצלהם התנ"ך מסתיים בספר יהושע, זאת אומרת יש להם את חמישה חומשי תורה כמובן עם נוסח שומרון, לאחר מכן יש להם את ספר יהושע גם הוא בנוסח השומרוני. כשאני אומר הנוסח השומרוני זה ש-90 ומשהו אחוז מהסיפורים המסופרים בו הם פחות או יותר תואמים לתיאורי ארץ ישראל, אבל יש לתנ"ך שלנו, התנ"ך היהודי, אבל יש לו כל מיני פרטים שהוא שונה או תוספות. למשל בתנ"ך השומרוני, בספר יהושע השומרוני מסופר שבני ישראל עולים לקיים את טקס הקללה והברכה כאן בהר גריזים והר עיבל, הם לפני זה טובלים. איפה הם טובלים? הם עוברים דרך עינות בידן וטובלים במים כדי להיטהר ולעלות לאזור הר גריזים והר עיבל. אגב, אני רק יאיר בהערת אגב, כחוקר שאוהב לחקור את התחום, זה מלמד על כך שספר יהושע השומרוני התגבש בתקופה יחסית מאוחרת, שזה בערך לקראת סוף שילה, כאילו סוף המאה הראשונה, תחילת המאה סוף המאה הראשונה לפני הספירה, תחילת המאה הראשונה אחרי הספירה, שבה הנושא של טומאה וטהרה
הופך להיות מאוד קריטי, והשומרונים מחכים או נכנסים לזה בצורה מאוד מאוד חזקה. אז בידן משמר גם עם שם מקראי. אני אקרא לכם את הפסוק כמובן מהתנך. אני אוהב לקרוא מהכתובים בקריאה כדי לכבד. אז בספר דברי הימים יש לנו שושלת של שבט מנשה. הוא מרחיב אגב על השושלות שמוזכרות בספרים לפני. אני אתן אבל איזושהי הקדמה קצרה, בטח דיברו איתכם בדרך על תרצה, העיר תרצה, שמעניקה לנחל את שמה העברי נחל תרצה. תרצה מקראית שוכנת בתל שבמפה מופיע בשם תל אל פארה, ומזוהה על ידי רוב החוקרים כתרצה מקראית. היא הייתה עיר הבירה השלישית של ממלכת ישראל. הראשונה הייתה שכם, השנייה הייתה פנואל, ולאחר מכן תרצה, ואז עד היווסדה של העיר שומרון, אז ננטשה כאן העיר, ושומרון הפכה להיות עיר הבירה העיקרית והמיוחדת של ממלכת ישראל. מה שמעניין בתרצה זה ככה, כשאנחנו מגיעים לספר יהושע, כתוב את המלכים שהכה יהושע, ואנחנו רואים מלך תרצה אחד, מלך חפר אחד, מלך שכם אחד, מלך דותן. זאת אומרת, אנחנו מזהים שמות של הערים, שאיזה שבט רווח השמות הללו אצלו? שבט מנשה. שבט מנשה נמצא לכאורה במצרים, והוא קורא לילדים שלו בשם של ערים בארץ ישראל, ולא סתם אלא ערים שבהמשך הם בנחלותיו. זה מעורר סימני שאלה מאוד גדולים, איך יכול להיות שבן אדם קורא לחבל ארץ שהוא עוד לא נחל, הוא עוד לא יודע לכאורה שהוא ינחל, קורא לאנשים בשמות שלו, כי עובדה השמות הללו קיימים כשמות כנענים. בהמשך כובשים בני ישראל את האזור, את שכם לא כובשים, אבל מקיימים בטקס ברכה וכללה, למה שכם לא נכבשת? והפתרון לזה הוא, אני אומר את זה בהרבה הדרכות, המיתולוגיה המצרית לימדה אותנו שלאנשי דת היה מאוד, מעמד מאוד מיוחד, ולמי עוד היה מעמד של אלים? לבני המלכים. שושלות המלוכה נחשבו אלילים. זאת אומרת, זו הייתה הדרך של למכור את השליטה שלהם באמצעות הפיכתם לאלילים. יוסף הצדיק היה משנה למלך, זאת אומרת היה בדרג מלכותי. המדרש מספר לנו שבני לוי, שבט לוי ושבט מנשה, בני יוסף ואפרים, כן, משה ואפרים, בני יוסף לא שועבדו במצרים, לא שועבדו. המדרש לא מספר לנו למה, אבל אפשר להבין שאם לוויים יש מעמד מיוחד כאנשי דת, ולכן יתרו היה לו מעמד מיוחד, ולכן אדמת הכהנים לא יכלה להימחר למלך, אז גם הלוויים או אנשי הדת אצלנו לא שועבדו, כי המצרים כיבדו את הממסד הדתי. ואם לאלילים, למלכים, יש להם מעמד אלילי, אז בני יוסף לא שועבדו, כי אם אתה משעבד את הצאצאים של המלך, אז אתה בעצם מוכיח שהמלך הוא לא אל. מה עושים בזמן הזה שבני ישראל משועבדים במצרים? מה עושים שבטי אפרים ומנשה? אז המדרש מספר לנו בכל מיני מקומות שהם הקדימו את הקץ ויצאו ממצרים לפני והגיעו לארץ ישראל, אבל הסיפור הכי מפורסם זה בספר דברי הימים, שמספר לנו שנינה של אפרים, ושימו לב, אפרים לפי התנך ראה את הבנים של הנכדים שלו, זאת אומרת כשהוא עוד חי, אפרים חי במצרים, שושלת המלוכה עדיין קיימת, הנינים שלו מה עושים? נינתו הולכת לארץ ישראל ובונה כאן שלושה ערים, את בית חורון עליון, בית חורון תחתון ואוזן שערה, היום בית אור אלפוקה, בית אור אלתחתה ובית סירה, אוקיי? זאת אומרת משמרת את השם עד היום. אם ככה אנחנו מבינים שכאן בארץ ישראל ממשיכים לחיות או לגור או להתגורר חלק מבני יוסף. יותר מזה, יאיר, הנכד של מנשה, עומד בראש צבא כנראה מצרי, כמו שהיו נוהגים אז המצרים, הצאצאים של המלך היו יוצאים בראש הצבא למסעות כיבוש ומסעות עונשין. בספר יהושע מסביר לנו למה מחיר בן גלעד בן מנשה קיבל את עבר הירדן. הרי שימו לב, מי ניגש ליהושע לבקש ממנו את עבר הירדן המזרחי? ספר ראובן וגד. ויבואו בני גד, בני ראובן, מראה, נכון? מתחיל מסע ומתן בינם.
ממש מסע ומתן, יהושע משה רבנו מזדעזע, איך אתם מבקשים נחלה, והם מבטיחים לו חלוצים נהיה, ואז כתוב שמשה רבנו מקבל את ההחלטה ואומר בסדר, אם ככה אני מעביר לכם לספר עובר גג ו... מאיפה נדחף פה סבט המנשה רבא, כי הם בכלל לא באו ליהושע. מי ביקש מהם בכלל? למה נותנים להם שם נחלה? הספר יהושע אומר לנו למה? כי גלעד, בן יאיר, בן מחיר, בן מנשה, כבש פה כבר שטחים, הם שלו. אז את מה שיש שלו, נותנים לו. זאת אומרת, מהרבה מאוד מקומות מוכח, שבזמן שבני ישראל נמצאים במצרים, ו-40 שנה בנדודים במדבר, כאן, באזור שכם, באזור צפון השומרון, או באזור נחלות אפרים ומנשה, מתקיים לנו גרעין של ישראלים, שאחר מכן, כשיהיה את הברית, המשפט הפותח יהיה, הברית נחתמת את מי שאיתנו היום, ומי שלא איתנו היום. חז"ל אומרים מי שלא איתנו היום, כל הדורות. פשיטה, מי שלא איתנו היום, זה האחים שלנו שעדיין נמצאים בארץ ישראל, ולכן לא צריך לכבוש את שכם. שכם לא נכבשת, פשוט באים באופן טבעי, ועושים כאן את אזור. ולכן עכשיו אנחנו יכולים להבין עוד דבר. בנות צלפחן, פמיניסטיות מדהימות. הפמיניזם שלהם מתבטא באמצעות הדבר הכי פרקטי, יישוב ארץ ישראל, הן נלחמות על הנחלה. שימו לב, דור המדבר, יש לו המון המון מתים. כל דור המדבר נכחד, נכון? כי הובטח להם שלא ייכנסו לארץ ישראל בגלל חטא המרגלים, נכון? נהרגו גם הרבה במלחמות כאלו ואחרות. זאת אומרת, אין לנו ספק שהיו לא מעט משפחות בשבטים אחרים שבהם האבא נהרג והיו לו רק בנות. מן הסתם, סטטיסטיקה פשוטה, נכון? מי היחידות שנזעקות ואומרות למה יגרה נחלתנו? בנות צלופחד, למה בנות צלופחד? ושימו לב איך קוראים לבנות צלופחד, תרצה, שם של עיר שקיימת כאן, שהיא הבת של, או צאצא לחפור. שם של עיר, מלך חפור, של קיימת. למה הן כל כך נזעקות? כי בעבור רוב השבטים שלא הכירו את ארץ ישראל, עבורם שאומרים להם, אתם תנחלו נחלה, זה כמו שאומרים לכם היום, יש לך חלק בגן עדן. כשמשיח יבוא, יש לך שטח על הירח. אז בסדר, נחמד. זה לא פיזי, זה לא מוחשי. לעומת זאת, המנשה מכיר את הנחלות שלו בשם, הוא מצביע עליהם, הוא יודע. תפתח לו עמוד ענן, אומר לך, הנה זה שלי. לכן אם לוקחים לו את הנחלה הוא נזעק, באות בנות צלופחד ואומרת למה היא גרה נחלתנו, חבר'ה זה נחלה שלהם, הם צודקות. אז הם צעקו, הם אמרו לו מה זה את הנחלה שלנו, ומשה רבנו נבעל, הוא ממש נבעל, הוא ברק לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא את הזוני. אמר לקדוש ברוך הוא, כן בנות צלופחד דוברות, אל תדאג זה לא אישי נגדך, ככה הם מדברות. ואמר להם הם צודקות. מה קרה? שבט מנשה כולו נזעק. אוי ואבוי, הם התחתנו עם שבטים אחרים, והנחלה שלהם תעבור לשבטים האחרים. שימו לב, שבט מנשה הוא השבט היחידי שנלחם על נדלן, כי הנדלן הזה קיים בידיים שלו. ולכן הוא היחיד שנלחם, והוא מקבל, ואומרים לכן, בנות צלופחד, לא תוכלנה להתחתן עם שבטים אחרים. הכל כדי שהנחלה תהיה כאן. למה סיפרתי לכם את כל ההקדמה הזאת? כי בהמשך בדברי הימים, יש לנו את יצאי מנשה, ושימו לב איך קוראים להם. ותלת מאחה אשת מחיר בן ותקרא את שמו פרש, ושם אחיו של פרש שורש, ובניו אולם ורקם ובני אולם בדן. אלה כולם הם צאצאים של גלעד בן מחיר בן מנשה. עכשיו שימו לב, פרש, יש מקום פה שנקרא חיר בתפרסים, עם ממצאים מהתקופה משמר. שם אחיו שורש, פה כמה קילומטרים מצפון, הכפר סיריס. אולם ורקם אנחנו לא יודעים עדיין, ובני אולם בדן. בדן הנה שם של בן אדם, שכנראה נחלתו הייתה כאן. יש אפילו אומרים שבדן הזה היה כל כך חשוב, שהיה לו אולי אפילו מעמד של שופטים, כי כאשר אליהו הנביא, סליחה, שמואל הנביא, מוכיח את עם ישראל ואומר להם, נכון, חמור נסעתי, מה הוא אומר? הוא נותן להם היסטוריה קצרה של ההיסטוריה שלהם. מה הוא אומר להם? שאחד השופטים איך קראו? בדן. אנחנו לא מכירים, פתחנו ספר שופטים, לא מצאנו את בדן. אבל בדן כנראה היה משפחה מאוד חשובה, הוא היורש של, יורש של צאצאי מחיר בן מנשה. לפחות כאן באזור יש לו מעמד של שופט, ולכן הוא נזכר גם על ידי
אז אנחנו נמצאים באמת בסקרים הארכיאולוגיים שנעשו כאן בחורבה חירבת מייסה שנמצאת כאן למעלה בראש ההר. יש ממצאים מתקופת הברזל שמלמדות שאכן היה פה יישוב, וכנראה בדן המקראית היא בחורבת מייסה. בבית שני ירדה בדן כאן לאזור כאן, ויש לנו ממצאים מתקופת בית שני לאורך הנחל עד העיכול, עד אחרי העיכול של נחל שכם למרגלות הר כביר. אז כדי לא להאריך, אנשים רוצים באמת ומסמנים לי כבר ועושים לי סימנים, ואני לא רוצה להגיד לכם איפה, איזה סימנים, איפה כבר יודעים הסימנים מהראש קצת יותר נמוך. אנחנו נסיים, נעלה כאן במדרגות, נלך לראות, מי שרוצה פשוט, כן, מי שרוצה, אנחנו נורמים עכשיו, נראה את הנביאות, וכל השאר יכולים להשתכשך פה, בנות שמאל, בנים ימינה, והכל, איך אומרים, תהנו. לכאורה נביאה פשוטה, באמת נביאה פשוטה. פה נחשף גיאולוגיה. החלק העליון אתם רואים אבן סדוקה, נכון? זה משטח האבן או הגיאולוגיה, שכבת האבן העליונה שמרכיבה את ראשי הערים שאנחנו רואים כאן. הגשם יורד, מחלחל, ואז למטה, איפה שהצמחייה, כן? תכף אנחנו נראה את זה בהמשך, ממש את הצהוב, יש את שכבת החבר, שכבת צבהבה של שכבה שעשויה מחומר גיאולוגי, כן? בדרך כלל חבר, שהיא אטומה למים. פה המים מחפשים את הדרך לצאת. אז לאורך הנביאה, לאורך הסלע נובעים, אבל כנראה המון מים. זה כל הזמן מתמלא, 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 ויורד, יורד, יורד, כן? זה לא יעזור שתשים בו מזלג למים חמים, זה יתקרר לכם כל הזמן. יורד ומזין את הכל. אז מפה כבר לקחו בעבר הקדום, מכאן ונביאות שנמשכות בהמשך, יצא איזשהו תעלה שהגיע לתחנת קמח שנמצאת מהצד השני, כן, של הכביש, בעיכול של הכביש, איפה שעלינו, אנחנו לא עלינו מהכניסה הראשית, אלא עלינו מכניסה משנית, צורכי הבטחה וגם הרבה יותר פרטיות. שם יש תחנת קמח שקיבלה את המים האלה, למים היו כל כך הרבה מים שהזילו גלגל שעזר שם בתחינה. אנחנו נלך לאורך המצוק ונראה גם תעלות שחיברו את כל הנביאות לתעלה אחת, ותכף נגיע לעוד קבוצת נביאות. שם אולי יהיה יותר קל לראות גם את החבר. שימו לב איך התעלות מחלקות את המים. ספר, בתורה כתוב, כן, שאתה תגיע לארץ ישראל, תזכור שאתה מקבל ארץ מוכנה מראש, כן, שלא אתה זה שנתת בה את הפירות ועשית, ולא ברגלך שילחת את המים. מה זה, איך ברגל משלחים את המים? שיש לנו תעלות כאלה, נכון? יש פה חסימה, בא חקלאי לפי תורנות, והוא רוצה להזרים מים, היה פה איזשהו חסימה, עושה דבר כזה, פותח אותו, ואופס, משלח את המים. הברכה הזאת היא הברכה של ארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר, שימו לב, אני מביא אתכם לארץ מבורכת, זה לא אתם, זה ארץ מבורכת שלי, אני נותן לכם את הארץ שלי, ואנחנו בשנה, בפרשת השבוע של עכשיו, גם נקרא קצת על התנאים שבהם אנחנו מקבלים את ארץ ישראל. בואו נמשיך. איזה עוצמה, עוד אלה. תראה למה למה. גם אתם רואים את השינוי של הצבעים השונים, אבל פה יש עוד קבוצת נביאות מאוד גדולה. יש לי פה צילומים, יש פה בערך שלוש כאלה שטוחים קטנים שמהם נובעים המים. זו הנביאה העליונה ביותר של הנחל, ממנה מתחיל כל עינות הבידן הגדולות, ששאתה עומד באמצע אתה אומר מאיפה כל המים האלה. מכאן הכל נולד יחד עם עוד כמו עשרה נביאות נוספות לאורך הנחל, וגם מכאן לקחו צינור או תעלה, ואם תמשיכו איתי אתם תראו לאיפה הוא הגיע. איפה
כן, חבר'ה. הנה תחנת הקמח העליונה הראשית באזור. מי שיעמוד מכאן יוכל לראות את המקום שאליו הזרימו את המים. אבל איך הגיע אליו? הובילו, עשו פה איזשהו מתקן כאילו שהוביל את המים. יש פה הרבה מים, עשו פה איזשהו. אבל נראה שיש גובה די נמוך מפה לפה. נכון, כנראה, אין מים יותר גבוה? אני מאמין שהיו נביאות עליון יותר שעזרו במשך הזמן. זה יותר הגיוני. כן, אני מאמין כי יש שם, כשעשיתי סריקה, יש שם למעלה מקומות שאתה יכול לומר שהיו בהם נביאות. מה לעשות שאנחנו שואבים, אני לא רוצה לדבר על זה, אנחנו עושים היום את האקוויפר הזה, ואנחנו, הנביאות יורדות, אבל העובדה שקיימת פה תחנה מראה שלפחות פה למעלה היה צריך להיות איזושהי נביאה. אתם רואים את הערובה למעלה, נכון? זו התחנה הראשונה שקיימת כאן. תחנה נוספת נמצאת על הגדה המערבית של הנחל בהמשך. אחת, כמו שאמרנו, על כביש, ממש על הכביש של שכם תרצה. ולאורך הנחל הביצור סוקר עוד לא מעט מתקני מים. אל תשכחו שבהמשך הנחל יש גם הצטרפות של נביאות נוספות. אז מה? כמו שהתחנה הזאת הייתה בשימוש עד 67? לא, אני חושב שהתחנה האחרונה שהשתמשה פה בנחל היה ב... יש נביאה למעלה. כן, אז זה נכון, יש כנראה נביאה, נכון? אנחנו ננסה להגיע אליה. השנייה, אני רק אראה אם יש שם נביאה. אתה יכול לצלם את הנביאה. אתה זרימה, אתה מגיע בלמוד. לא, אבל זה זורם, זה בא עוד משם, אמי. זה הגיע לתחנת הקמח שלי. זה אסור לעבור את הקמח. זה נרזה מן הקמח. אני אהיה מלמעלה. אתה יכול לעבור? השקנים שם, אי אפשר לראות אותה, כמו אם איפה זה שם. היא יוצאת וזורמת, ממש זורמת. רואים אותה כן בתוך פה, הנה רואים פה מים. אז הנה זה באמת בגובה שאפשר להוביל תעלה ולהוריד אותה לתוך ערובה שמתחתיה מעמידים מתקן שקולט את המים, מסתובב ומניע בכוח המים את אבן התחינה, ומשתמשים בעוד כוח שנתן לנו הקדוש ברוך הוא כדי להפיק ממנו אוכל. ברוך השם, הברכה שמקבלים בני יוסף, כן, זה ברכת שמיים מעל, נכון? מי תהום, ברכת תהום רובצת תחת. ברכת התהום זה מה שאנחנו רואים. מי תהום שפורצים ומשקים לנו פה עמק מדהים, עד כדי כך מדהים ויפהפה, שקבוצת הנביאות השנייה שנמצאת באזור תרצה, הופכת את תרצה לעיר לא פחות, או נקרא לזה לפחות מתחרה ביופי בירושלים. אומר שלמה המלך שהעיר שלו זה ירושלים, מה הוא אומר? יפת רעייתי כתרצה, נווה כירושלים. משווה בין היופי של הערים. אז את היופי של ירושלים אנחנו רואים, מבינים, באמת עיר יפהפייה, תחשבו שהייתה בנויה עם חומות, עם הכל. אבל מה היופי של תרצה? היופי של תרצה זה סביבתה המדהימה, כל הירוק הזה, כל הנחלים הללו שאנחנו רואים סביבנו, שבזכות הירוק הזה, לאורך כל התקופות התקיימו פה היישובים, ובממלכת ישראל, כמו שהקראתי לכם, כל אב שבט, כל ראש שבט, כן, כולל בדן, מצא לו את נקודת ההתיישבות שלו. אם בדן מצא פה את נקודת ההתיישבות שלו, אין ספק שהיה מספיק גביר חזק, כן? מי? איזה מפיונר פה, תפס את המקום שבו, איך אומרים, כל המים מתחילים. לכן אולי באמת שמואל מזכיר אותו כשופט. חבר'ה, בכניסה שם, יש שם שולחן, החולצות האחרונות למכירה ב-20 שקלים. נראה כל כך ענקיים, גדולים ומיוחדים, עד כדי כך שאם הם היו מתערבבים, יש כלל דין, שאם יש לך בטעות פירות שהם טבל, שלא יפרישו מהם מעשר, שבטעות נפלו לתוך ארגז, מה קורה? שצריך לעשר עוד הפעם את הארגז? אז אמרו שב-200 זה בטל. זאת אומרת, אם כבר יש יותר פירות לא, מאוסרים פי 200, לא נורא, התערבבו.
חוץ מרימוני בדן. למה? אתה רואה בעיניים שלך מה זה הרימון, תוציא אותו, תאסר. מה אתה מבלבל לי בשכל? זה לא יכול להתערבב. גם אם זה ייפול לתוך מלא רימונים, תרים, תאסר. למה צריך, כן, מסכת דמאי. למה צריך אבל לאסר בכלל? השומרונים, לבריאות, השומרונים בתקופת בית שני, הם אלה שהם תושבי המקום כאן. כי יש להם מסורת קדושה, כמו שאמרנו בחומש בספר יהושע השומרוני, כאן טובלים בני ישראל לפני שהם עולים להר גריזים מהריבל, אוקיי? וכבר אמרתי שזה אומר שספר יהושע השומרוני התגבש כשמושג טבילה וטהרה מתקיים אצל השומרונים, שזה מעט אחרינו, כי אתם יודעים, גם אצלנו היהודים, אפילו המשנה שלנו מתארת שבתקופה החשמונאית פרצה טהרה בישראל. המושג של טהרה וטומאה קיים תמיד, אבל מקוואות, איך להיפתח, כאילו לאיך להיטהר, המושג מקווה, לטבול את כל הגוף במים, זה המצאה של בית שני. אנחנו היום כבר, הארכיאולוגיה יודעת, יש לנו היום טילים של ערים מתקופת בית ראשון, אפילו טילים חד שכבתיים. אנחנו עושים בהם חפירות, לא מוצאים אפילו מקווה אחד. לעומת זאת, בית שני, אין חורבה יהודית שאין לה מקווה, זאת אומרת, זה הסימן המאפיין, כן, סימן המאפיין ליישוב יהודי, זה מקווה, כלי אבן באזור ירושלים ויהודה, בית הכנסת עם, לא בתקופת בית שני, בתקופה אחרי זה, יש לנו מעט בתי כנסת בתקופת בית שני, אבל המאפיינים העיקריים, הכי הכי חשובים, מקוות. בית שני, בית ראשון, אין מקווה. מה קרה למקווה של בית ראשון? מיד יגידו אנשים, אנשים טבלו בבורות, בים, בהכל. וואלה, תירוץ נחמד, למה זה לא עמד ביום בבית שני? מה, בית שני לא היו? למה? חבר'ה, הסיפור של מקווה טהרה הוא חידוש. למה חידוש? כשאנחנו הולכים לתורה, מה כתוב? ברוב המקרים כתוב ורחץ בשרו במים. אנחנו הפכנו איפה שכתוב, כל מקום שכתוב ורחץ בשרו, טובלים. מעט מקומות כתוב וטבל. אז איפה שכתוב וטבל, אני יכול להבין למה טובל. אבל ורחץ בשרו במים, למה לטבול? זה גזרה שגזרו חכמים. יותר מזה, מה זה? אגב, הם גזרו מסיבה, זאת אומרת, תחשבו, שחכמים גוזרים משהו, זה הופך להיות מהתורה. למה? כי הם יודעים למה הם יודעים למה הם גוזרים. כי הגזרות שלהם משמרות את היכולת לקיים את המצווה. אם לא היה הגזרות שלהם, לא היו מקיימים את המצווה. איפה, אגב, דווקא בסיפור של טהרה וטומאה רואים את זה במפורש. יש סיפור ממש, המשנה והגמרא מלמדות אותנו איך הגזרות האלה הולכים. למשל, אומרים שתורה למשה מסיני זה שמקווה, כן? מקווה מים זה 40 שאה. למה? כתוב ורחץ בשרו במים או וטבל, כן? כל בשרו, 40 שאה, זה מה שיכול לחסות מים של בן אדם, אוקיי? אבל מים שאובים חד וחלק כתוב, וגם הרמב״ם כותב את זה אצלו בספר להלכה, מים שאובים זה גזירת חז"ל נטו. גזרו מים חיים. הרמב״ם כותב, לא, הרמב״ם אומר במפורש שהמים שאובים, והגמרא מספרת לנו איך זה קרה. אני אספר לך מה הגמרא אומרת, ואני מאמין לגמרא, ואחר כך אני מאמין לרמב״ם, בסדר? אני מאמין לגמרא ואחר כך לרמב״ם. הגמרא מספרת לנו שהיה תקופה, תרבות ההלניסטית נכנסת לארץ ישראל, אני מדבר איתך לפני התקופה החשמונאית עדיין, אנשים הולכים למרחצאות, הולכים לעשות ספא, נכון? מה הם מתחילים לזלזל? במים המתארים, המקווה. הם אומרים, יוצא מצב שאנשים אומרים, עזב, המקווה זה זופניק, זה, איך אומרים, אתם יודעים מה זה זופניק? זה מים של צ'ון, בסדר? אתה טובל בהם, אתה צריך 10 מקלחות אחרי. הם זלזלו במקווה, והלכו אחר כך, ישבו יום שלם, קרצפו את עצמם, כל התרבות ההלניסטית. כתוב בגמרא שהחכמים גוזרים על מים שאובים, ולאחר מכן הם מחמירים את הגזרה. והם אומרים, כל אדם שנפלו עליו 3 לוג מים, נטמא, חייב ללכת למקווה. מה זה אומר? אם עשית מקלחת, אתה הולך למקווה. יש לזה גדר. בהמשך, חכמים מורידים לאט לאט לפי הציבור את הגזרות. זאת אומרת, הגזרה של 3, של מים שנופלים על בן אדם. יש גמרא הפוכה בקורס פסחים. שמה אומרת? אני יכול לקרוא. כן. ואחת דבורן כל בשרות והכנותר. נכון, לומדים חז"ל. שלא יהיה דבר חוצץ בשרו למים, במים ומי מקווה. מי מקווה, אני... רש"י אומר מה זה מי מקווה, דווקא מי מקווה למיעוט השאובים.
תוספות מביאים שים של שלמה זה בית ראשון, לא בית שני של דוד. מה? ים של שלמה בבית המקדש זה בית ראשון. איך תבלו הרי זה שאוב? הוא מתרץ שהיה רבנו תם שהיה שם מעיין תחתון, אז כן זה מקרה בטבילה. אבל הגמרא מספקת לנו שחכמים גוזרים על מים שאובים. אבל שורש ורחץ זה וטבל, וטבל זה לא ישחה במים. זה מה שחכמים אמרו, זה מה שחכמים אמרו. זה מה שחכמים בסוף. פשט ורחץ זה טבל. זה חכלות. אמרתי לך גמרא. פשט, אם אתה, אם אתה, אם אתה יודע מה זה פשט? פשט אתה לא צריך רשי. שאל פה כל בן אדם, מה זה ורחץ בשרו במים? מה זה ורחץ בשרו במים? רחץ בשרו במים. במים באמת מתפר, עד שהיא מסביר שזה טבילה ולא מים שאולים. לא חייבים לטבול, אפשר לרחוץ בשרו במים. באו חכמים וגזרו. בגלל שלא מצאו מקוואות בבית ראשון. לא, לא בגלל, זה משלים. זה משלים. זה משלים. למה זה משלים אני אומר לך? כי הארכיאולוגיה יכולה רק להגיד האם אכן זה היה או לא היה, מה שהגמרא אומרת. לא מה שאני אומר, מה שהגמרא אומרת. בתל אשקלון חופרים את תל אשקלון, יש שם בית ארבעת המרחבים, בית יהודי שהיה בנוי משני קומות. רעידת אדמה הזיזה את הבית וכל הבית נחרב, אנחנו מוצאים את הבית באתרו. מה קרה לקומה השנייה? היא נחתה לתוך הקומה הראשונה. הולכים עושים שם חפירות ומה מוצאים? שני אמבטיות, אבל לא אמבטיות כמו שאנחנו מכירים היום הסטנדרט של נאמן. מוצאים שתי אמבטיות ענקיות שאין סיבות לקיומם בבית פרטי. אוקיי? אבל הם באמת מכילים 40 סאה, וזה מה שאומרים חכמים לכאורה. 40 סאה, זה לומדים מרחץ בשרו במים, שכל בשרו במים. זאת אומרת שצריך שיעור שכל בשרו, אבל מים שאובים לו. זאת אומרת, יכול להיות מצב שבבית ראשון לקחו מאגר מים, אותו אמבטיה, מילו במים שאובים וטבלו בהם. בתקופה היזיה טהור. חכמים גוזרים רק בתקופה החשמונאית על מים שאובים, מסיבות שלהם, לא נגיד למה. מי רואה אגב משמר את זה? השומרונים. אז למה בבית ראשון שוב בים של שלמה נצריכו לתרץ? איך תבלו ב... מי מתרץ? חכמי בית שני. אני רוצה לראות את חכמי בית ראשון מתרצים, הם לא צריכים לתרץ, אין להם שום בעיה. הם לא צריכים תירוצים, עבורם זה היה קשה. חכמי בית שני להם קשה, הם צריכים לתרץ את זה לפי ההלכה הנוכחית. אז הם מוצאים כל מיני תירוצים. אתה עצמך אמרת תירוצים. בית ראשון לא צריכים תירוצים. מים שאובים? המשנה מעידה על מקוואות של קוטים שהיו בהתחלה, כן, לפני שנגזרו הגזרות להרחקת הקוטים. קוטים זה שומרונים, מה אומרים? מקוותיהם טהורות, דרכיהם טהורות, נכון? מה זה מקווה שומרוני? מים שאובים. במקווה שומרוני שהקפידו מאוד, כתבו כל מצווה שדקדקו בה קוטים, דקדקו בה יותר מישראל, ולכן באמת השומרונים הקפידו מאוד על טומאה וטהרה, ואנחנו רואים באתרים שומרונים הרבה יותר מקוואות מבאתרים יהודיים. אתרים שומרונים של בית שני. מתי הם נפרדו? איך נראה מקווה שני? איך נקרא מקווה שומרוני? מים שאובים. הם משמרים את המסורת לפני גזרת חכמים, כי חכמים כבר מתחילים לנדות אותם. מתי זה קורה? בערך בתקופה ההלניסטית, סוף התקופה, סליחה, תחילת התקופה החשמונאית, יוחנן אורקנוס. יוחנן אורקנוס הוא ראשון המנדה את השומרונים, הוא הורס את מקדשם בהר גריזים, וממנו והלאה החכמים מתחילים להרחיק, גוזרים עוד גזרות, עוד גזרות. עד יוחנן אורקנוס, שומרונים מבחינה הלכתית, מותר, כאילו, הם נאמנים לכשרות, מה שנקרא תרומות ומעשרות, נאמנים לטומאה וטהרה וכן הלאה והלאה. הסיבות לא ניכנס לזה עכשיו. המקוואות השומרוניים שאותם חכמים הראשונים אומרים שהם טהורים, הם מקוואות של מים שאובים, חד וחלק. אני מבין שזה קשה לקבל. עובדתית אני אומר לך שזה נכון, ואני עדיין אומר לך שמה שגוזרים חזק, מרגע זה אם הם גזרו, מי שטובל במים שאובים כאילו לא טבל, כי חז"ל קבעו.